לכם, שלום לכולם. אני הרבה זמן הידרתי מכל מיני פוסטים ולשים סרטונים, דברים. והיום אני בא אליכם עם שאלה שאני רוצה באמת שתכתבו אליי את התשובה ותשתפו אותי ואני אענה מזה, אני מקווה שאתם גם תהנו מזה ואין עליכם באמת. אני נהנה כל יום מחדש כי אתם מיוחדים, כל אחד ואחד. לכל אחד מאיתנו יש משהו שמפחיד אותנו מלהתקדם, משהו שעוצר אותנו מלקחת שלב קדימה בחיים. אז אני היום רוצה להציע לכם, אני רוצה שתכתבו לעצמכם, ואחרי זה אם אתם רוצים לשתף אותי אני אשמח לקבל את השאלה הזאת והתשובה, וזה יעזור לכם להתקדם. משהו שמפחיד אתכם, משהו שעוצר אתכם מלקחת שלב קדימה, ומשהו שעוצר אתכם מלעשות משהו שאתם רוצים לעשות, שאתם רוצים לעשות בחיים שלכם, ליישם בחיים שלכם. אז לכתוב תשובה, זה בעצם שאלה. זאת אומרת, זה מה שמפחיד אותי, לכתוב. זה הדבר שמפחיד אותי, ככה וככה, זה מה שמפחיד אותי, ולכן אני לא מתקדם, אני לא מיישם את מה שאני רוצה. ולכתוב לעצמכם, זה מה שאני אעשה כדי שזה ישתנה. מה אתם הולכים לעשות כדי שהדבר הזה הולך להשתנות? בעצם לעשות תוכנית. אם משהו שעצר אתכם להתקדם, משהו שמנע ממכם לעשות מה שאתם רוצים לעשות, תכתבו מה אני הולך לעשות כדי שהדבר הזה ישתנה. אלא שזה לא יישאר לחיים. זאת אומרת, הדבר הזה שעוצר אותי, שזה לא יישאר שם לחיים, אלא אני אעשה איזו פעולה, תוכנית מסוימת, כדי שהדבר הזה ישתנה ואני אוכל להמשיך הלאה. אתם יודעים שאני אוהב אתכם מאוד, וכל הברכות.